את כל הציצים שהבאתי ממשתלת ירקונים. זה למשל הציץ של תבלינים שכולל את הלימונית שאני מאוד אוהב ששמים אותה בבתי. זה הציץ קקטוסים נוסף שיש בו קקטוסים שאין באחרים למעט הצהוב. וגולת הכותרת זה הציץ שיהיה פה על השולחן העגול. הציץ מדהים ביופיו עם פרחים רב עונתיים. אז כל מה שנותר זה פשוט ליהנות גם מהחיים.